אנו פעילים בתנועת לוחמים לשלום, ואנחנו מאוד נרגשים להיות כאן הערב, לראות את המוני האנשים שהגיעו. זו השנה העשירית שאנו מתכנסים יחד, ישראלים ופלסטינים, כדי לזכור שהמלחמה אינה גזרת גורל, ושהיכולת לשנות את המציאות אינה בידינו. כולנו, ישראלים ופלסטינים, קורבנות של הסכסוך, של הכאב והאובדן, אבל גם מחולליו. في 10/4/2002 تلقينا خبر استشهاد والدي على أيدي قوات الاحتلال عندما كان في طريق عودته للبيت. המילים קווים נגוהות אחרונים והערב צונח בהר הופכות להיות המילים שלי. הערב שלי צונח בהר שלי, ובתוך החושך הזה אין בוקר ואין יום. وعندما وصل الى الشارع الالتفافي شارع بنوه المستوطنين كي يتمكنوا من الحركه دون الاحتكاك بالفلسطينيين هاجمه مستوطن واطلق عليه رصاصه وصلت الى قلبه فاردته مكانه شهيدا. خزرت من بيت السفر ورأيت شورات مخونيات مخوص للبيت البيت המה אדם. בהיסטריה חיפשתי את אמא, והיא סיפרה לי שאח שלי, שברק, מת בצבא. את רגע ההודעה אף אחד אף פעם לא שוכח. If change seems impossible, consider our experience in South Africa. Our peaceful transformation did not fall out of the sky. Much as God helped made it possible, our peace was a choice of so-called ordinary people, people just like you and me. ושוב המילים בטקס יום הזיכרון בגן החמישה בערד, ואצלי בראש יש רק צעקות. מספיק, שטויות. דם החיילים הוא זול למנהיגים שלנו. בכלל דם הוא זול למנהיגים שלנו. יש דרך אחרת. מזמן הייתה. ולם אוקבלוה מן קבל. ובדעת רחלת המוסלחה מעדת. ומערפת האחר. וכתשאפה. ולאעמק אן תבדא רחלת השרקה פי אלם ולמוענה. חתה לו אננה נחתלף פי אסבאב המוענה. לם תהתם חתה למעאקבת القاتל. الشعور الأصعب بأن العدل لم يتحقق هنا والحقد والغضب الذي رافقني يبدو أنه كان يستمر لولا أنني تعرفت على يهود آخرين كي أقوم بدور مترجمة للإنجليزية عندما عزفت سونيتا على القيثارة فجأة أصبح بإمكاني رؤية البحر هذا عوضني عن أنني لم أذهب للبحر أبداً حتى تلك اللحظة. חיפשנו מקום, אז מצאנו מקלט תחת עץ זיתים, נחנו מעט. כשהיינו צעירים, זאת הייתה תקופה אחרת. עוד היינו ילדים וקצת איבדנו את הדרך. אולי זה לא תירוץ מוצלח. עובדת מולי מיטל, שהיא שותפה לדרך הזאת, ואני גאה שאנחנו עובדים ביחד ויש לנו שותף פעולה. ורק רוצה להגיד שאחרי שנתיים של עשייה מרובה, אני מאוד מתרגשת ומאוד מחזק אותי לעמוד כאן איתך. Do remember, we are members of one
family, the human family, God's family, all of us. God bless you, you healers of the Holy Land. היום אני נמר בזאב טוב.